זה היום הראשון, שבו אני והעובד הראשון שלי מתחילים לעבוד. ברגע זה אנחנו מתמקדים בלבנות את שירות השיווק היחידי מסוגו בישראל. שירות כזה שאף אחד לא חשב עליו לפניי, ואני לא יודע למה. השירות הוא שיווק מסיבי ברשתות החברתיות, מבלי שום מאמץ מצד הלקוח. ובגלל שזה שירות שאף אחד בישראל לא נתן אותו לפניי, אני אהיה הלקוח הראשון של עצמי. ואם אהיה מרוצה מהשירות הזה, אפתח את ההזדמנות ל3 בעלי עסקים לקבל את השירות הזה ממני ומהצוות המטורף שאני בונה. למרות שאני רק ביום ה-14 של האתגר ואני מתקדם די מהר, עדיין יש בי לחץ שלא עוזב אותי מתחילת האתגר. יש לי מחויבות מטורפת מול כל המדינה, וזה דבר שלא קל לי להכיל אותו. בימים הקרובים אני הולך לפתוח את רשימת ההמתנה להצטרפות לתוכנית השיווק היחידה מסוגה בישראל. התוכנית שהולכת לאפשר לבעלי עסקים שעוקבים אחריי להתפוצץ ברשתות החברתיות מבלי להתעסק בכלל בשיווק שלהם. אני כל כך מחכה לשלב הזה שיוכל לתת לכם לחוות בעצמכם את השירות המטורף שאני בניתי כאן. אם זה משהו שיוכל להיות מעניין אתכם ותרצו בהמשך להצטרף לרשימת ההמתנה, זה הזמן לעקוב אחריי ולהישאר מעודכנים.